אותי, שאלתי אם צריך דובון, אמרו רצוי, נתנו לי חימום כזה באוטו שחבל על הזמן כדי למנוע אי נעימויות והארכת משך המצב לשתף פעולה עם השלטונות. אז החבר'ה 11, 41 ו-51. הלו, נו בבקשה בתשואות את אורי יצחקי. לכבודך. עכשיו אתה תגיד לי מתי אני אכנס. את הסולם אין לי. אורי ידידנו, קבל ברכה גדולה, כי בתוך ליבנו מקום שמור לך. אורי ידידנו, קבל ברכה גדולה, כי בתוך ליבנו מקום